מושב רוויה. ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ראשית אני רוצה להודות למשפחה היקרה שהזמינה אותי לשיעור הזה היום, לאליאב כהן המתווך האגדי, שתמיד מתווך למצוות, לחסד ולמעשים טובים. על מה אני רוצה לדבר היום? ככה, אני אגיד לכם מה. תראו, עם ישראל נמצא בתקופה קשה. זה לא סוד. עם ישראל נמצא בתקופה של יסורים, צרות ושמועות רעות, וזה לא סוד. עם ישראל נמצא, אני חושב, בתחתית של התחתית מבחינה מוסרית, וזה לא לקטרג, זה לא סוד. עם ישראל נמצא בשפל של הרוע, וזה לא סוד. עם ישראל נמצא בשיא האלימות שאי פעם נראתה, בין בבתים, בין ברחובות, וזה לא סוד. ואני חוזר ואומר, לא העולם כולו, כי הוא לא מעניין אותי. אני מדבר על עם ישראל, עם קודש. עם של קדושה, נמצא במצב ממש הקשה ביותר מבחינת הקדושה שלו. וזה לא סוד. וכל זה מתחיל ממידות מסוימות שמאוד רעות באדם, שאם לא נשנה אותם, אם לא נבין אותם, אם לא נלמד אותם, לא נוכל בעצם לטפח אותם ולהפוך אותם לטובה, כי אדם לא יודע אם הוא לא לומד. אדם לא מבין אם לא מסבירים לו. אדם לא יודע להתנהג אם לא נתנו לו דוגמה אישית. אז אני ודאי לי שכולנו פה, וזה לשבח ההורים שלנו, גידלו אותנו וחינכו אותנו לעשות דברים טובים, מעשים טובים. אבל הבחוץ משבש, הבחוץ הורס, הבחוץ לצערי, כל דבר יפה שיש מחריב. אתה רואה את זה אפילו היום, 150 אלף או לא יודע כמה יוצאים לרחובות עם דגלי אש"ף, עם דגלי פלסטין, עם מילים קשות כנגד עם שלם, לצערי עם חצוי, עם שלא מספיק יש לנו אויבים מבחוץ, איזה אויבים יש לנו מבית, לא מספיק רוצים לגמור אותנו מבחוץ, אתה מגלה שהתורה צודקת, צדקה ותמיד תצדק, שהאויבים הכי גדולים זה מבית, אויבי איש אנשי ביתו. האויבים שלנו זה לא מבחוץ לגבולות, הם בתוך הגבולות, הם בינינו, ברחוב שלנו, יכול להיות גם בבית שלנו. מהרסייך ומחריבייך, מי רוצה להרוס אותך ומי רוצה להחריב אותך? אלה ששכנים שלך, שכביכול נחשבים יהודים כמוך, לא יודע כמה הם יהודים לצערי. אני לא יודע אם היה שם יהודי אחד בהפגנה הזו, אבל קוראים להם יהודים, בסדר? אני יודע, עוד תהיה אילה, ולא להוריד את זה בעריכה, כן? ל-150 אלף לתבוע אותי שאמרתי שספק שהם יהודים, אבל בסדר, גם עם זה נתמודד. אז בתקופה כזו קשה שכל מה שאמרתי פה הוא לא סוד, אני דווקא רוצה לגלות לכם מה הסוד של היהודי, מה התכלית של העם היהודי, ואת כל זה אני רוצה ללמוד מאדם אחד, יחיד ומיוחד, באמת בגמרא, בתורה הקדושה של עם ישראל, שהיום קצת נלמד עליו, קצת נתפלפל על המעשים שלו, וגם קצת נוציא ממנו, קצת מעשיות, וקצת תורה, וקצת מעשים טובים, וקצת מכל דבר להרבה טוב בשיעור אחד. אומרים רבותינו, כמה מוכן אדם יותר להיות סבלן, כמה שהוא מוכן יותר להיות פשוט, כמה שהוא מוכן יותר להיות פנימי, כמה שהוא מוכן להצטער יותר, כך תדע שיש בו יותר יהדות. ענווה שווה סבלנות. פשטות שווה ענוותנות. ככל שאדם הוא יותר פשוט, הוא יותר צנוע, הוא יותר ענב, הוא יותר סבלן. הרי מה זה סבלן? מהמילה סבל, סבל, מה זה סבלן? הוא יודע לסבול. אדם שעכשיו עובד בהובלות, אז הוא בעצם לוקח על עצמו עכשיו מקרר על הגב, והוא עושה מעשה של סובל. אבל הוא מוכן לסבול ולקחת על הגב שלו, כדי שלך יהיה בקומה השמינית מקרר בבית. נכון שהוא מתפרנס על זה. יש גם מידה כזאת בנפש שהאדם סבלן. הוא מוכן לסבול למענך, הוא מוכן לסבול בשבילך, הוא מוכן להיות איתך בסבלנות, כדי שאתה אולי יום אחד תתפכח ותבין
שאתה סתם התרגזת, התעצבנת. הרי מי זאת אישה חכמה? אישה שהיא סבלנית לבעלה. מי הוא בעל שיכול לשמור על הבית שלו? שהוא סבלן לאשתו. איך אבא יכול להיות מושלם לבן שלו? שהוא מוכן לסבול את השטויות שלו. איך בן יכול להגיע לדרגה של כיבוד הורים? שהוא סובל את הטמטום של אבא שלו. כל דבר בעולם זה לדעת לסבול בשקט. לדעת להיות סבלן. כי סבלנות מראה על ענווה. מידת הסבלנות היא מידה גדולה אצל היהודי. ושאדם יודע לסבול, הוא יודע להצטער. ושהוא יודע לסבול ולהצטער, בדרך כלל אחד כזה גם לא מצער. אומרת התורה הקדושה, מי היה כזה? רבי חייא, קודש הקודשים. והיום ניגע קצת בכמה סיפורים על הקדוש הזה מתוך התורה, מהגמרא בסנהדרין י"א, קצת מבראשית רבה, מגילה חף ד' ובמציע פ"א, ועוד ועוד מקורות על איש אחד שאולי באמת באמת נבין, לא בכדי שהוא היה מיוחד. איך אלי אב כהן האהוב שלי, איך אפשר להיות אדם מיוחד בחיים, אפילו בדור שלנו. אני מכיר כמה אנשים כאלה. באופן אישי, שמעתי עליהם, ישבו איתי בשולחן והתפעלתי, כי הם לא בעלי ממון ועון רב. אבל שאתה יושב לידו, לא בא לך שהוא יקום, לא בא לך שתיגמר השעה היפה שמוקצבת לך לשבת מולו, כי זו השעה בעצם הכי יפה בעולם שתזכר לך לעולמי עולמים. כי ישבת עם בן אדם שלפני הכל יש בו מידות ומעשים טובים. וטוב שם משמן טוב. אומרת הגמרא, רבי יהודה נשיא היה קודש הקודשים. כל מה שאנחנו לומדים, משניות, כל מה שזה, רבי יהודה נשיא. והוא דרש דרשה. כמו שעכשיו אני מולכם, כן, הוא לא היה צריך מיקרופון, המיקרופון פה לא עובד, אבל היה לו קול רם וניסה, היה דורש פצצות, כל התורה הייתה מונחת לפניו מלפנים. קודש קודשים. אבל מה, רבי יהודה נשיא לו איזה רגישות מיוחדת כלפי דברים שעושים ריח לא טוב. איך שהוא התיישב, פתח את הספר, בא ללמד, ויושבים מולו אלפים, אלפים של אנשים שממתינים לשמוע את חוכמתו, את קדושתו. אחד ממי שהיה יושב בקהל היה אחד בשם רבי חייא. ואיך שבא רבי יהודה הנשיא ללמד את מה שהוא בא ללמד באותו יום, אמר להם, רבותיי, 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 שנייה, שנייה, רבותיי, שנייה, סליחה, סליחה, רבותיי, סליחה. מה קרה? אני לא יוכל ללמד ככה, אני לא יוכל ללמד. יש אנשים סובלים מרעש, יש להם בעיית קשב וריכוז. אני גם כזה. יש אנשים סובלים מריח, גם אני כזה. אומר, אני לא סובל מרעשים, אבל מריחות אתם יודעים שאני מאוד סובל, ויש פה ריח מאוד גס של שום. שאני לא מסוגל לנשום, אני עוד שנייה מכיר, אני בטח לא אוכל ללמד תורה. אז מי שאכל פה שום, בבקשה שיקום ויצא. עכשיו זה שאכל שום, אף אחד לא יודע מי זה, אלפים. עכשיו זה שאכל שום יגיד וואי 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 וואי, תראה איזה צער עשיתי לרבי יהודה הנשיא. ואני ככה ציירתי אותו, וגם שעכשיו אני אקום, יגידו לי, מה, אתה לא מתבייש, אתה לא יודע שהוא רגיש לי, וואי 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 וואי, תראו כמה זמן עכשיו אני חושב על אותו אחד מה הוא עובר. אומרת הגמרא איך שפתח פיו רבי יהודה הנשיא בהומרו שיצא זה שממנו נודף ריח השום, אפילו לא היה זמן לאותו אחד שאכל לחשוב. מיד קם רבי חייא, יצא מהתלמוד, יצא מבית המדרש והלך לו, והלך לו. רבי חייא קם והלך. ראו זה כל התלמידים, קמו והלכו אחריו, עד שלא נשאר נפש מלבד רבי שמעון בן רבי יהודה הנשיא. אתם יודעים מה זה רב? השם ירחם, זה אחד החלומות הכי רעים שאי פעם חלמתי, וחלמתי חלום כזה. אבל החלום טוב, חלום כזה, חלומות שווא ידברו. אתה יודע מה זה לדרוש דרשה? ועזוב, אתה יודע מה? אנחנו בתור אנשים שאנחנו קצת זכינו לטעום מהתורה, התורה כזו מתוקה, יצאו לך באמצע הדרשה ויפגעו ממך. אתה יודע, אתה אומר איזה משהו ונפגעים ממך, ופתאום אתה נשאר, חס שלום, לבד. עכשיו היה כזה מופע סטנדאפ בתל אביב.
היה אחד, התחיל לדרוש דרשות, כן. כן, הוא התחיל לדרוש דרשה, לא דרוש דרשות אני אומר. התחיל עם הסטנדאפ שלו, לא יודע, זרק שם איזה מילה. קמו, יצאו לו כולם באמצע. ראש העיר גם לא רוצה לשלם לו עכשיו את השכר של הזה, השתבח שמו לעד, אני יודע. אתה יודע מה זה בן תורה, בא לדרשה, בא לחזק, בא לסור אותך מרע, לעשות לך טוב. פתאום הוא נשאר עם המצלמות והצלם שלו. איזה השתבח שמך לעד, אם דבר כזה קורה לי, אני לא יודע איפה אני קובר את עצמי. ורבי יהודה הנשיא נשאר לבד. כולם יצאו. אתם יודעים שזה לא היה רבי חייא שהיה לו ריח רע של שום. יום אחרי, פגש אותו רבי שמעון. הגמרא אומרת, ככה מביאים, מדרש בראשית רבה. אומר שרבי שמעון בן רבי יהודה הנשיא, ככה אומר, היו השותף של רבי חייא בעסקים. רבי חייא לא רצה להתפרנס מהתורה, הוא עבד, היה מוכר בגדים, כותנות, היה סוחר בכל מה שתהיה, אני אקרא לכם את המדרש. אומר המדרש, לא רצה להתפרנס מן התורה, והיה סוחר במשהו, בכותנה. הוא לא רצה להרוויח כסף מהתורה. הוא רצה להתפרנס מדברים שלא קשורים לתורה. אמר, תורה, אני משאיר אותה נקייה. הלך להתפרנס, מי השותף שלו בפרנסה? רבי שמעון בן רבי יהודה הנשיא. יום אחרי מי רואה אותו? השותף שלו בעבודה! מה אומר לו? תתבייש לך רבי חייא. אמר לו, אני צריך להתבייש? אמר לו, מה זה צריך להתבייש? אני רק רוצה להגיד לך שמה שאתמול עשתה לאבא שלי, לא תהיה כזאת בישראל. איזה, לא תהיה נבלה. אתה יודע איזה מה עשית אתמול? אבא שלי הכין שיעור. עשרות אלפים באו לשמוע אותו. אתה יודע שהוא סובל מריח. הוא כולה מה ביקש? מי שיש לו פה ריח מהפה של שום, בבקשה יצא. הוא לא יכול לדרוש. ואתה מה עשית? ניסת להיות איזה צדיק, אה? קמת והלכת. אתה לא מתבייש? מנעת תורה מישראל? אתה יודע מה זה? אלפים באים לשמוע את אבא שלי? אתה יודע מה זה הדרשות של אבא שלי, בן פורת יוסף? אתה יודע מה זה? מי זה אבא שלי? רבי יהודה הנשיא זה אבא שלי. אתה שכחת לרגע? אתה יודע מה עשית אתמול? ביטול תורה. אתה יודע מה כתוב על ביטול תורה, רבי חייא? אתה הרי מזכה את הרבים, אתה דורש דרשות, אתה הרי בעל חסד. אתה יודע מה זה תורה, לא? רבי חייא, אתה ביטלת תורה מישראל, שכמוך לא יהיו בישראל אף פעם. אמר לו רבי חייא, עדיף ביטול תורה מאשר לצייר יהודי, שמעת? אתה לא תלמד אותי, אתה יכול ללמד אותי, אבל אתה אל תגיד לי ביטול תורה. כי אם היה אתמול יהודי מצטער, כל התורה של אבא שלך אתמול לא הייתה שווה כלום. אני הצלתי את אבא שלך אתמול. אם אני אתן לכם שיעור עכשיו שעה על ערך לימוד התורה ותלמוד תורה, אתם, אני לא יודע אם יש פה גבר שיהיה מסוגל להישאר גבר ולא ללכת הביתה לפתוח ספר ולהתחיל ללמוד עד שהוא נפטר. בסדר? אני אומר לכם. ויש לי כמה דרשות כאלה. שעוד השארתי כמה שעות לחיות חוץ מתורה. תלמוד תורה כנגד כולם. הערך הכי גדול בתורה זה ללמוד את התורה. וגדול השונה, גדול הלומד ומקיימה. נאה דורש, נאה מקיים. המקיים מצווה בידוע שמצווה תבוא לאחריה, כנאמר, כדכתיב, מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. כל התורה זה להיות בן אדם, להיות ישר, להיות הגון, להיות צדיק, להיות ירא שמיים, להיות אדם טוב. ואתה בא ואומר לי, ביטלתי תורה, אשראי שביטלתי תורה, אבל לא נצטער יהודי על התורה הזאת. התורה ניתנה שלא נצטער יהודי. ואם נלמד מתורה, ואחד שיצטער שווה התלמוד תורה, טוב שהלכתי. אם אתה עכשיו עושה שיעור תורה, וחס ושלום בשיעור תורה הזה, גרמת למישהו בשיעור הזה, לצייר אותו ספציפית, אתה יכול להגיד דעה, דעה מותר להגיד. מותר לך להגיד דעת התורה, מותר לך להגיד את מה שאתה, מותר לך לדבר מה שאתה רוצה, יכול להיות סתם מישהו ייפגע וילך, זה הוא ריקשי, נפגי, אני יודע מה הוא, שייפגע. אבל לא פגעת בו. פה אתה היית פוגע בבן אדם. שכולם ידעו שיש לו ריח רע מהפה, שהוא אכל שום, ביזת רבי יהודה. גרם לו לאי נעימות, אתה יודע, זה בושה? מי צריך את הבושה הזאת? עדיף ביטול תורה, אל תבייש יהודי. מה זה שווה שאתה עושה שיעור תורה ואתה פוגע במישהו בשיעור ספציפית? מה זה שווה? שעשית שיעור תורה ופגעת במישהו, זה תורה? זאת תורה?
רבי הלל הקדוש והצדיק, הלל הזקן אמר, כל התורה הזאת, כל התורה הזאת, זה פסוק אחד קטן, דע לך סנה לחברך להתאב, מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך, זה כל התורה. אתה שונא שפוגעים בך, יש מישהו אוהב שפוגעים בו, אולי הוא מזוכיסט. אף אחד לא אוהב שפוגעים בו. אז איך אתה פוגע באחרים? אתמול דרשתי דרשה בפסגת זאב. אומרת הגמרא, כל הכלים בבית המקדש מתלבנים מהנבל. הרי בבית המקדש היו מנגנים, לוויים, היו מנגנים לקדוש ברוך הוא. שירה וזמרה וכל רינה וצהלה. ואיך שהיה מתנגן כלי הנבל, אומרת הגמרא, כל הכלים כולם מתביישים מקולו ומשתתקים. תחשוב עכשיו פסנתר, פיאנו. זה בא עם הגיטרה, דון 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 דון. זה בא עם הגיטרה האקוסטית שלו. טן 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 טן. הוא בא עם הזה שלו. הוא בא עם הטופים. הוא בא, שם את הנבל שלו. ומתחיל ככה מיתר כזה, ארוך כזה. אומרת הגמרא, איך שהנבל היה מתחיל להתנגן, כל הכלים היו משתתקים. למה? כי מי שהיה שומע את הנבל בבית המקדש לא יכול לשמוע כלי אחר מתנגן. זה כמו חס ושלום, חס ושלום, אני לא רוצה להשוות חס ושלום. זה כמו עכשיו זמר מוציא איזה שיר, הוא הזמר הכי טוב בארץ, ויש לו כבר 7 מיליון צפיות ב4 שעות. וכולם יודעים שזה השיר הכי יפה עם הקול הכי יפה. ועכשיו בא איזה אחד עושה קאבר, ויש לו קול צפרדע וברווז בדואט. אומרת הגמרא שהנבל היה מנגן, היה מנבל פני חברו בזמרה. אומרת הגמרא, על כן נקרא נבל, מלשון נבל, כי מצייר את כל מי שהיה לידו. אבל מהו השם? זה הקדוש ברוך הוא חנן אותו בכזה קול. מהו השם? היה מלבין פני חברו. למרות שהוא הכלי הכי יפה, והוא הכלי הכי מקודש, והוא הכלי הכי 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 הכי, הקדוש ברוך הוא נתן לו שם. מה השם שלך יהיה? נבל, מלשון נבל. אתה לא נבל, לא קראתי לך נבלה, לא קראתי לך מנובל. נבל. למה נבל? אתה לא עושה את זה בכוונה, אתה צדיק. אבל שאתה מתחיל לדבר, כולם שותקים. שאתה מתחיל לנגן, אף אחד אין לו סיבה לנגן, כי מי ישמע אותו שאתה נמצא שם? כמה אדם צריך להיזהר, אומרת הגמרא, היה ניזהר רבי חייא בכבוד האדם יותר מכבודו של כל, של כל בריאה, כל דבר. תיזהר בכבוד האדם. תיזהר בכבוד האדם. יש לי איזה בחור, לפני כמה שנים התגרש מאשתו. היא הלכה, מה פתחה עליו, דיברה עליו, גמרה אותו, מה גמרה אותו, שפכה אותו, שברה אותו לרסיסים, מסכן. איך הוא היה בוכה לי? היה בא אליי, אומר לי, הרב, מה אני עושה, הרב, מה אני עושה, מה אני עושה, מה אני עושה? יש לי, אני יכול, אני מלא, מה אני, מה אני? אמרתי לו, אל תדבר, אל תדבר. אמרתי לו, אתה מדבר יפה, אבל אל תדבר. אתה יודע לדבר. אל תדבר. אמר לי, אבל איך הרב, זה שקרים, זה לא נכון, כמה אפשר, לא עשיתי כלום, הרב, נשבע לך, אני נקי, אני טהור, אני למה ככה הרב, איפה מה? אמרתי, אל תדבר, אל תדבר. יש לכם ילדים ביחד, אל תדבר. אל תדבר. אמרתי, תדע לך. יום יבוא והקדוש ברוך הוא ידבר בשבילך. תן לקדוש ברוך הוא. אם אתה תענה, זה לא גרם מה שהשם יודע לענות. תסתום, תן לו לענות. לא מזמן, בא דיבר איתי, אמר לי, הרב, אתה לא מאמין. כי בכל מה שהיא אמרה עליי, בסוף יצא שעכשיו זה, זה עליה. כאילו מה שהיא אמרה עליי, שאני עשיתי, עכשיו כולם מדברים שהיא עשתה. אמרתי לו, מה אתה אומר? כן, כולם באים אליי, מבקשים מני סליחה. לא, לא, תקשיב, מה, איך ידענו, איך נפלנו בלשון הרע. שם ירחם, איך עשינו את זה, איך, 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 מה, מומי? אמרתי לו, ומה? אומר לי, התקשרה אליי יום אחד ואמרה לי, שומע? אמרתי, למה? אתה יודע שלא עשיתי את זה. אומר, אני יודע שלא עשיתי. אתה יודע שגם אני לא עשיתי את זה. אומרת, אני יודעת שלא עשית. אומרת, כן, אבל מה עכשיו נסתיך לדברים עליי?
אמר, תגידי להם, תראה מה אמר להם. כל אחד אחר, מה היה אומר? מה היה אומר? מגיע לך, עשית, הנה השם נתן לך את המכה שלך, כל מי שיבוא לי, אני אגיד לו שזה נכון, את עשית לי, אני גמרת אותי, אני אגמור אותך, אני אפרק אותך, את ציירת אותי, אני אצייר אותך. אמרתי לו, מה אמרת לה? הוא אומר, אני אמרתי לה במילים האלה, הרב, אני לא איזה חסיד, אבל זה מה שאמרתי לה. אמרת, תראי, מה ששיקרת עליי, אני שתקתי בעצת הרב, ועכשיו זה חזר עלייך. זה משמיים. אבל אם אני אשמע שמישהו דיבר עלייך, אני אגן עלייך. את אמא של הילדים שלי. אמרתי לו, למה? מגיע לה! שתי ילדים איתה, מה, אם אני מחרר את הבן שלי עם ראש על הרצפה בגללה, לא משנה בגלל מי, זה שווה לי. ובינינו היא לא עשתה שום דבר. זה שהיא דיברה עליי, מה אני אעשה? אני מוכל לה. אבל אני אדבר עליה? לא. אני לא אמחל לעצמי. הוא אומר, היא צעירה אותי הרב, שלא תבין, היא צעירה אותי. היא פתחה, היא דיברה, היא שקרה. היא אמרה, מה שלא היה ולא נברא, רחוק מני אלפי שנות אור. אני לא רק שלא כזה, אני לא גרם כזה. ובסוף הקדוש ברוך הוא סיבב עליה, שמה שהיא דיברה עליה, ידברו עליה. אבל אני לא אתן שידברו עליה, זה אמא של הילדים שלי, כי אחד זה לא נכון, שתיים, אוי ואבוי, אם אני אראה שמחר הבן שלי יהיה עם ראש למטה, מה זה ייתן לי הרב? אמא של הילדים שלי. אומר, אני מוכן להצטער, אבל לא לצער. זה כל היהדות. אומרת הגמרא הקדושה, רבי חייא, יום אחד נכנס לביתו, אמר לאשתו, כפר עלייך, הבאתי אתמול סטייקים יפים, פרוסות יפות, משהו טומוק. כפר עלייך, תעשי, תבשתי לי אותו ככה, תעשי לי, תצלי, תצלי, תשימי תצלי ככה. תעשה את זה טעים, כפר עלייך, תעשי תצלי. הלכה למטבח, עשתה לו אוכל, הביאה לו פרגיות. אמר לה, אבל ביקשתי צלי. אמר לו, זה מה יש. אמר לה, בסדר, התחיל לאכול שהכל מיה בדברו אכל. יום אחרי זה נכנס הביתה, אומר לה, שומעת כפר עלייך, איזה פרגיות היו אתמול? אין, אני חולה עלייך. תעשי לו פעם פרגיות. אומרת הגמרא, נכנסה למטבח, יצא עם צלי. איזה אישה השתבח שמולה. חוזר אחרי כמה, אומר לה, תשמעי, המרק תימני שלך? אך, אימאלה, תעשי לי? אה, לא באהבה. נכנסה למטבח, הנה לו מרק, הוציא לו מרק, מרק עגבניות. אמר לה, אבל ביקשתי מרק תימני. אמר לו, תיתם, תיתם, תוכן, אכל, היום אחרי אמר לה, תקשיב, אני רוצה את זה גם מחר. פעם אחר אמר לה, אני רוצה מרק תימני כמו אתמול, מה? מרק עגבניות כמו אתמול. מה עשתה לו? מרק תימני. אומרת הגמרא ככה שנים. עושה לו מאכל זה אוהב. אומר לה רוצה, עושה לו הפוך. אני רוצה זה, עושה לו הפוך. טוב, אני רוצה היום קצת. עושה לו הפוך. טוב, אני רוצה זה, עושה לו הפוך. יום אחד הבן שלו ראה את זה. הבן של רבי חייא. אמר לו, אבא, מה אתה רוצה? לא, אם אמא שלך יכולה להכין לי ככה, השתבח שמו לעד, אם היא יכולה, אם היא יכולה. ככה קבבים טעימים, אני אשמח. הוא בא לאמא שלו, אמר לאמא שלו, מה יש פה? היא אומרת לו, תראה, יש פה קבבים, ויש פה ככה מרגז. אבא רוצה מרגז, אמא, אבא רוצה מרגז. אבא חי, אבא, אבא אמר, בא לו אותה מרגז, בא לו ככה. מה הכינה לו? קבב. אומרת הגמרא, הוא אומר לו, יוני, מה זה? אמר לו, אמרתי לאמא להכין לך קבב. וואי! אמר לו, בואי נה, בואי נה, בואי נה. מה היה במטבח? אמר לו, אבא, אני אגיד לך את האמת, היה קבב במרגז. אמרת שאתה רוצה קבב? אני יודע שהיא עושה לך הפוך. אז אמרת, תכין לי לו מרגז, שיכין לך קבב. אמר לו, שמעולם לא תשקר ולא תשים דבר שקר בפיך. שמעת אותי? אף פעם אל תשקר. אני לא מרשה לך לשקר. גם אם היא עושה הפוך מה שאני רוצה, אתה אל תשקר. שמעת? אומרת הגמרא, הביא אנשים הביתה. אמר להם, בואו תראו איזה אוכל אשתי עושה, אימא לאימא לאימא, איזה קובה, איזה קובה. אני אמרתי לה, מהבוקר תעשי קובה. יושב בשולחן, הוא מקבל מפרום. אומר לו, רבנו, אמרת קובה. אשתי בריאה, היא עושה הכל הפוך. אמר להם, אל תדאגו, אל תדאגו, אני אבקש מנה. איך היה המפרום טעים? מחר יהיה מפרום. עשתה לו יום אחרי קובה.
אמרו לו, דע לך, מה אתה נשאר איתה? אמר להם, איך אני לא אשאר איתה? איזה טובה היא כפרה עליה. מגדלת את הילדים לתורה, למצוות, דואגת ללמוד איתם את הגמרות, משניות, ומשמשת אותי בקודש. כל פעם שאני בא הביתה, מתגנדרת בשבילי, מתלבשת בשבילי. עושה לי שתבח שמו לעד, כיף לי איתה. מה אני אעשה? יש לה שריטה. אני אומר להכין אחד, מכינה שתיים. יש סוד בגמרא, למה עשתה את זה? זה לא השיעור שלנו, זה סוד שאני ערכתי בו עם החברותה שלי. אבל זה לא על השיעור שלנו, כי זה סוד שאתם, לא יודע כמה אתם יכולים לשמוע כזה מתיקות ולא שתבח שמו לעד. אבל מה היה הסוד? היא אומרת הגמרא, תמיד אמרו לה שאין צדיק ואין קדוש ואין סבלן ואין ענב ואין מי שמוכן להצטער ולא לצער כמו רבי חייא. והנה, אומרת הגמרא שאיפשהו רוצה להיות עזר כנגדו, לראות כמה הוא מסוגל להצטער ולא לצער. אבל מצד שני, תראו איזה אישה טובה. לא נאמר עליה, יש הרבה אנשים טועים, רבי אברהם, שחושבים שהייתה אישה רעה. אישה רעה, יש הרבה דרכים להיות מה זה אישה רעה. אישה רעה שגבר רוצה לפרק את היצר שלו, אז היא אומרת לו, היום לא, מחר לא, היום אתה בעונש, אני מענישה אותך, דיברת לא יפה, אין שבועיים, אין שחושבת זה שוטרים וגנבים זאת, היא משוגעת. זה אישה רעה. יש לי בחור 3 חודשים ישן בסלון. אמרתי לו, למה? הוא אומר, היו פה כמה אורחים, והיא אמרה, איך הוא שוטף כלים. החמאתי לו, כאילו החמיאה, אני אומר, אני החמיאה לי, ואני אמרתי לה, מה, מי שוטף כלים? אני לא שוטף כלים. נצטרך לסרק את הגבר, יא, מי שוטף כלים, מי שוטף כלים. אמרה, מה, אתה מפחד, ואתה זה, מה, אתה מסרק אותה זה, אתה זה, יא סמרטוט. וסתה נכנס והשתבר שמו לעד, אומר לי, 3 חודשים, הרב, הקרית שלי זה המשענת של הסלון, והשמיכה שלי זה מעיל, השתבר שמו לעד. אני עניין שוגע, ורבי זה שוגע, זו אישה רעה. זה אישה רעה. אישה שהבעל אומר לה, בוא נשלח את הילד לחב"ד. אני לא רוצה חב"ד, אני רוצה חילוני דת קם, שילמד שי עגנון, ועגנון בלי שי. אני רוצה שידע מה זה תרנגול כפרות, תלכי כפרה על 1,000 כזה. מה זה לא ילמדו שם ליבה? אני רוצה שידע ספציה בהיסטוריה, מי זה בן גוריון הצדיק, ומי זה הרצל שהיה נשוי לגויה עם 3 גויים שהביא עוד. מה זה? מפגרת, לא רוצה, מי זה רבי טרפון? מה אני צריכה רבי טרפון? אבל רבי טרפון על כיבוד הורים, שטויית, שרשאית. זה אומרת הגמרא, לא הייתה אישה רעה. רק בחנה אותו כעזר כנגדו בסבלנות שלו, מאיפה יודעים שהיא לא הייתה רעה? שרק היה מצייץ שרוצה אוכל, מה? לא היה לו אוכל, יש כאן אנשים באים הביתה, אוכל בבוקר ביצים, בצהריים ביצים קשות, בערב חביתה, יום אחרי עם שתדרקת, שקשוקה, בקיצור הוא חי בלול של תרנגולים. אני לא יודעת להכין כלום חוץ מביצים. שתבר שמולד. כל העוגות שלה על בסיס, ביצים, קמח וסוכר. ואומר לך, אחי טעים, פשוט טעים. זאתי לא, זאתי עושה לו מטעמים, מברומים, מה לא, מפנקת. רק מה, בחנה אותו. לא הייתה אישה רעה. אבל מה אתה לומד? אני מוכן להצטער ולא לצער. זה היה רבי חייא. רע, כף זכות. רע טוב. יש מסכנים. אליה ואני ואתה דיברנו על זה הרבה. בא גבר הביתה, אין לו אישה לדבר. אין לו אישה לשיח. אין לו אישה שמפרגנת לו. אין לו אישה שמרימה לו. אין לו אישה שנותנת לו להרגיש, וואלה, אימאלה, אין כמוך, כפרה עליך, הכי יפה, הכי טוב. אין. בא הביתה, כל מה שהוא לא עשה, עובד בשבילה, מפרנס אותה. לא בסדר, לא מספיק, מתלוננת, מקנטרת, לא נתת לי, לא עשית לי, לא עשת בשבילי, אתה לא אוהב אותי, אתה לא, די. קשה לגבר לחיות ככה. זה גבר שלא רק מצטער, זה יכול למות מצער. אומרת הגמרא, אין צער יותר גדול בעולם מאישה צרה. אין רעה גדולה מאישה רעה, ואין צער גדול מאישה צרה. אומרת הגמרא, מי זאת אישה רעה? כבר נתתי לכם 2 דוגמאות. מי זאת אישה צרה? צרת העין. תמיד מחפשת מה היא לא קיבלה, היא לא מחפשת מה היא לא נתנה.
היא לא תגיד, לא נתתי לו אהבה מספיק, לא תמכתי מספיק, לא הבנתי לו מספיק, לא חסכתי לו מספיק, לא תמכתי בו מספיק. מה הוא לא עשה בשבילי מספיק? זאת אישה צרה. מזמין את כולם, לא מזמין לי. מזמין להם, לא מזמין אותי. קנה להי, לא קנה לי. קנה להור, לי לא. ולא קניתי לך. קנית לי, אבל בחודש האחרון לא. מס לי, כזה, רוצה ללכת, לא, אני לא יכולה ככה, תיקח, ייקח, מי ייקח? השם ייקח אותך. די. לקח אותה בסוף, שתבח שם עולה, אבל די. כל מה אתה לא עושה, לא טוב, כל מה אתה לא נותן, לא מספיק. כל מה אתה לא תביא. כלום. כמו לוויה, רק לטרוף, די. זה לא הסיפור הזה, רבי חייא ראה אישה טובה. אמר בסדר, אז היא מציירת אותי במאכל, אבל היא מכינה לי לאכול. אין דבר, אני אצטער, אז אני במקום קבב יאכל מרגז. נו, בסדר. אבל למה שאני אצטער אותה? גדל את הילדים לתורה, מחנכת אותם. זה היה רבי חייא. הוא ראה את המידות, הוא ראה את האדם שבתוך האדם, שבאדם, שבמובחר, שבאדם, שלפני הכל בעולם, זה תהיה בן אדם. מה זה להיות בן אדם? אל תצייר אחרים בעולם. אל תצייר אף אחד. אף פעם. אין מרוויח ממי שמצייר. אותו בחור שדיברתי עליו מקודם, שלא לכלך על אשתו בחזרה, אלא אמר, תשלחי לי כל מי שידבר עלייך, ואני יגן עלייך, ואני אהיה שם בשבילך, מספר לי שכבר 4 שנים, יש לו כמה עניינים תקועים. אומר הרב, הקדוש ברוך הוא לא חיכה איתי 5 דקות. אומר לי, תזה אתמול? היית איתי. אומר לי, אתמול? יום, את מהשיחה הזאת הייתה ביום 5, 4, לא זוכר מתי שדיברתי איתו. אתמול הוא אומר לי, דע לך, אני שמח שמעתי לך ואני שמח שהתנהגתי ככה. הוא אומר לי, אתמול אחרי 4 שנים הקדוש ברוך הוא פתח לי צינור שהיה סתום. איך? לא יודע. כנראה שהקדוש ברוך הוא לא שוכח, רואה, שומע ומשלם. אין מי שמפסיד מזה שהוא מוכן להצטער, אבל לא לצער. תזכרו את זה. תזכרו את זה. כמה שאתם יכולים פחות לצער בני אדם, תצערו פחות, אם אפשר בכלל לא. כי על צער בני אדם, אין מחילה בעולם. אתם רוצים להיות יותר בריאים, יותר שלווים, יותר עם נחת בחיים, יותר עם מרגוע. קבלו לעצמכם אחרי השיעור הזה, אבא, כפרה עליך, אני הייתי בשיעור היום. אני מה אני לוקח על עצמי, אני בודק את המעשים שלי, שאני לא אצייר מישהו. שאל, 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 נעליך, מעל רגליך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, אתה הולך להיות גדול, אתה הולך לעלות במעלות התורה, אתה הולך להיות אני, רק בבן אדם. משה, אותיות, תהפוך אותם, השם. אתה הולך להיות אני בבן אדם. משה איש, האלוקים. חציו, אומר הביאור מתוק מדבש, חציו עד האגן, עד היסוד, חציו על הקרקע, מכאן ומעל חציו השמיימה. משה איש אלוקים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שאל נעליך מעל רגליך. אתה דורך על אדמת קודש, משה. יהיו אנשים בדרך, יהיו מאמורות, אבנים, סלעים, משה, תוריד נעליים. למה? אומר, כי שאתה עם נעליים, אתה לא מרגיש על מה אתה דורך. שיש לך נעליים, אתה דורך, אתה לא מרגיש, הסוליה מרגישה. אתה דורך, אתה לא מרגיש. אבל אם תוריד נעליים, משה, אתה תתחיל להרגיש כל משהו קטן בדרך, ואתה תיזהר, כדי לא לצער ולהצטער. אתה תיזהר שלא יכאב, שלא יהיה כואב. אתה תיזהר, תוריד נעליים. אתה הולך לעלות, בדרך למעלה, שלא תדרך על אנשים. תוריד את הנעליים, שתרגיש את הכאב שלהם, שתרגיש את הסבל שלהם, שתרגיש שהם עומדים מולך, שלא תעיז לדרוך עליהם. תוריד נעליים. יש אנשים לצערי, שהם עולים למעלה, הם דורכים על כולם בדרך. זה לא בני אדם. הנפילה שלהם היא הכי קרובה בעולם, היא תגיע. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא בפרשת שמות, קראנו את זה בשבת הקודמת, בשחרית, שוצאנו ספר תורה. שאל נעליך מעל רגליך.
תוריד את הנעליים. בדרך למעלה שלא תדרך על אחרים. תלך על בטוח. תעלה בלי לפגוע בדרך. כי תמיד שואלים יש דרך למטה. אלה שפגעת בהם עוד יפגעו בך. תיזהר. לכן אומרת התורה, מביא הביאור מתוק מדבש רבי דניאל פריש, שעלה משה רבנו למקום הקדוש ביותר, לקבלת תורה, עלה ולא לקח איתו שום כלי זין, לא לקח איתו שום כלים חדים, לא רובה, לא קשת, לא חץ, לא סכין, לא גרזן, לא פטיש, שום כלי. עלה הקדוש ברוך הוא, עלה לקדוש ברוך הוא למנצח בנגינות מזמור שיר. עלה עם מזמור. איזה מזמור? מזמור שבכל המזמור הזה אין את האות זין. את האות זין אין במזמור. למה? כי משה רבנו ידע, בשביל להגיע לדרגה מסוימת, לרמה מסוימת, לא צריך לפגוע באף אחד בדרך. רק ככה עולים. זה לעלות בטוח. זה לעלות איגרא רמא? בלי ליפול אף פעם לבירא עמיקתא. לא ליפול לבור. אבא, איך קוראים לך צדיק? אורי. אורי. יש גמרא במסכת מגילה חב דלד. אומרת הגמרא, איזה אות רבי חייא לא יכל לבטא בפה. אות, לא יכל להגיד אותה. היה לו אות אחת, אני אתן לך רמז, הפוך מהתימנים. אות שהוא לא יכל לבטא בפה. לא יכל להגיד אותה. במקום להגיד אותה, היה אומר, משהו דומה. נתתי לך רמז לתימנים. הפוך. הפוך, איזה שתי אותיות? התימנים, חיית ועין. נכון? נכון? איזה אות הוא לא יכול לבטא בפה? הוא לא יכול להגיד את האות חטא. היה אומר, אומרת הגמרא, למה? היה אומר, במקום חה. במקום חה, למה רבי חייא לא ידע לעשות חטא? במקום חטא היה אומר, את אות השם. כי היה כולו של השם מתברך. כך אומרת גמרא בחגיגה חב ד'. לא ידע להגיד את המילה חטא. הוא לא יכול, לא יכול להגיד חטא. לא יכול, לא יכול, לא יכול, לא יכול לסבול חטא. לא יודע, לא יודע להגיד חטא. רוצה להגיד חלום. אומר, חלום, חלום, חלום. חלום, הימי. שם בפי. אומרת הגמרא בבא מציעא. בישיבה של מעלה, כל הצדיקים מונהגים על ידי מלאכי השרת. כל הצדיקים, מלאכי השרת, מנהיגים עליהם. ורק רבי חייא לבדו עולה ויורד, בלי שמישהו ישגיח עליו. אני אחראי לעצמי. אף אחד לא אחראי עליי. למה? אני לא צריך שמישהו ישגיח עליי. אני תמיד הייתי, כן, לא אומר את זה הוא, ככה אומר המדרש, ככה אומר, על הבבא מציעא הזה אומר, אני תמיד הייתי מלאך של השם. אני לא צריך מלאך עליי. מלאך תמיד עושה מה שהשם מצווה אותו? אין לו בחירה. מלאך אין לו בחירה. רבי חייא חי ככה, אני אין לי בחירה. לא עלינו, לא עלינו, אורי אהוב שלי. לא עלינו, על שונאנו, שונא התורה שלנו. שונא התורה שלנו. אלה שרוצים להרוס את התורה שלנו. על שונא הדת והיהדות. השם יחזיר את כולם בתשובה. אבל לא עלינו, על שונא התורה. לקבור ילד זה הדבר הכי קשה בעולם. רבי חייא קבר את הבת שלו ביום החתונה שלה. בשכותבים את הכתובה, בזמן כתיבת הכתובה של חס ושלום, חס ושלום, בנות יקרות, לא עלינו, לא עלי אף אחד מאיתנו. אתם יודעים מה זה אבא מכניס את הבת שלו לחופה? סמלת קלה, הכל. הבעל הולך עם הרבנים, נכתוב את הכתובה, כותב את הכתובה, יום, תאריך, סכום, באים לחתום, אומרים לרבי חייא, רבי חייא, התבטלה החתונה. מה קרה? רבנו ברוך דיין נהנת. הבת נפטרה. בזמן כתיבת הכתובה. אומרת הגמרא, עמד רבי חייא, ועמד מול הקדוש ברוך הוא ואמר, לא השם נתן, השם לקח. יהי שם השם מבורך. אם זה רצון השם כפרה עליו, מה אני יכול לעשות? איזה אמונה. יהדות זאת. תראה לי עוד עם שיש לו אמונה כזו. תראה לי עם אחד. אלי, הפחיים שלי אתה. עם אחד שיש לו כזו אמונה. תראה לי, אין דברים כאלה.
איזה עוצמות. איזה בן אדם. ובכל הניסיונות אשר התנסה, רבי חייא היה עומד איתן בהם, באמונה, ישרות, ובכבוד, וכבוד הבריות מעל כולם אצלו. מה זה אומר? מה, אני אבייש מאדם? אני אתבייש, אבל אני לא אבייש מישהו. אומרת הגמרא, איך מגלים מי החבר שלך? על הפסוק, לא תגלה ערוותך עליו. אתה יודע איך אני מגלה מי אתה? על איך אתה מדבר על החבר שלך. זה לא שהוא איזה אויב שלך, לא איזה אחד שפגע בך, לא איזה אחד שחרטט ושיקר לך, ואנס לך את הנפש, לא דיברנו. חבר שלך שאתה חבר איתו, יושב איתו, אוהב אותו, מת עליו, לא יודע מה, פתאום אתה חמש דקות לא איתו ואיתי, ואתה אומר, סתם, זבל, איך, מגעיל, איך, איך. אני מגלה, אתה יודע מה אני מגלה? שלא הוא איך, אתה איך. לא תגלה ערוותך עליו, שאדם צוחק על מישהו, מבזה מישהו, משפיל מישהו, דו לכם, הוא לא מבזה, והוא לא צוחק, והוא לא משפיל אף אחד. הוא צוחק, מבזה ומשפיל רק את עצמו. כמה צריך להיות אדם פשוט בעולם הזה? כמה צריך ללמוד פשטות בעולם הזה, אהובים שלי? כמה? לצערים אנשים חיים היום את השופוני, חיים את הדמיון, הפרוע. חיה את הפשטות. אתמול דרשתי על זביעות. חיה את הפשטות, אהובים שלי, חיה את הפשטות. חיה את הכי פשוט. החשוב בעולם זה הפנימיות שלך, לא החיצוניות שלך. אומרת הגמרא, מי שמשקיע בחיצוניות שלו מאוד, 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 הוא מסכן, מאוד, מאוד, מאוד. אישה שכל היום חושבת איך אני נראית, איך אני נראית, מיליון דולר, שתי מיליון דולר, ארבע שקל את לא שווה. את צריכה תמיד לחשוב איך אני מתנהגת, איך אני מתנהגת, איך אני מתנהגת, איך המידות שלי, איך המידות שלי, איך אני מתנהגת, איך אני מתנהגת, איך הפה שלי, איך אני עונה, איך אני מתנהגת. זה מיליארד דולר. נמה אינם חשובים מבריו החיצוניים כמו הפנימיים שלו. כי מה שמייפה את חיצוניותו זה פנימיותו, ומה שמחייר חיצוניותו זה פנימיותו. קח את האישה הכי יפה בעולם, הכי יפה, אתה אומר, אמא לב ואבא לב. תראה אותה פותחת את הפה, סתם, סתם את הפה, סתם, יא, סתם, יא, זבל. איך, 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 אתה יודע מה אתה מדבר? איי, איי, קמתו, קמתו, איי, וואו, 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 וואו. תוכן בשר הייתי שם את הפה שלה. ועוד יש לה גם פה של דונלד דאג. הזריקו לה משהו שאני לא יודע איפה ומתי זה יצא. איזה, מה קורה לאישה הכי יפה הזאת מתחערת? וכך אישה שהיא לא הכי יפה. נא, לא יפה. אבל מעשה היפים הוא פי המתוק, פי הפתחה בחוכמה ותורת חסד, הלשונה. מה בא אחרי זה ישר? צופיה, הליכות ביתם ולחם אצלות לא תאכל. אתה תראה כמה בניה וישרוה, בעלה ויללה. אתה תראה בעלה איך הוא אומר, הכי יפה בעולם. מה יפה? היית עם 800 אלף יותר יפות מהם, מה אתה מפגר? זאת יפה. מחת החיית הייתה? איתם חייתה? אתה יודע איזה חיור היא? מה חיור? היא מצוירת! נכון, היא מצוירת. גם מיקי מאוס מצויר. אבל היא מצוירת, נכון? גם פוקאונטס מצוירת. רבנו, אבל אני אומר לך שהיא מצוירת! את צודק! גם גרגמלה מצוירת! איזה עוד זאת? תחיה איתה שבוע. אם אתה לא מאהב, אני מה קרה לך? מה? איך? הוא אומר, תראה את הפנימיות שלה. הפנימיות שלה עשתה אותה מלכה. אומרת הגמרא, לא מצינו הבדל בין כלים חיצוניים של בית המקדש לכלים פנימיים. מלבד כלי, מלבד ממה עשוי הכלי. היה הכלי, סתם דוגמה, כן? סתם דוגמה. אני רק נוגע בזה, אני משמין. הספינג' הזה. אני רק מריח, אני מרגיש את השומן צף לי והשתבח של מולד. הספינג' הזה, תראו אותו, נגיד אותו ספינג' תאום. בחוץ, מחוץ לבית המקדש, ובפנים זה אותו ספינג'. רק מה, ממה הם היו עשויים? מחומרים שונים. מבחוץ, מה היו עשויים הכלים? כלי המקדש החיצוניים, ממה היו עשויים? החיצוניים מבחוץ לבית המקדש. מבחוץ, ממה? לא! מחמר, מסלע, מאבן, מחול. ואותו כלי פנימי, ממה היה עשוי? מזהב!
אומרת הגמרא, בחוץ תראה חול, אבל בפנים תהיה זהב. בחוץ אל תראה, אבל בפנים תהיה הכי ירא. כי מה זה משנה, מה זה שווה שאבא מרחם על כולם בחוץ, אבל בבית אין לו רחמים. מה זה שווה שאישה בחוץ, היי שלא, כן, באהבה, באהבה. אני תמיד פה בשבילך. את הלב אני אתן לך, אני... ברור, ברור, והכיסוי שלה של הבן ישחי. בגלל זה, ברור, ברור, מה זה, נשמה שלי, את... אני תמיד פה בכל שעה, כל שעה, כל שעה. בא הביתה, הבן שלו אומר, לאמא שומעת, אני רעב. למה לא אכלת לפני? למה? למה? עכשיו נזכרת? מה זה? את הילד? איפה אבא שלך? פלוני! הילד שלך כמוך! אומרת הגמרא, רגע, שנייה, עצרי, עצרי, קוש, קוש. תחשבי שעכשיו זאת עם החברה שתחשבתם ביחד לשיעור. זאתי שעכשיו הלכתם ביחד לאיזה רבנית. תחשבי שהחברה שאתה עכשיו אומרת לך, שומעת, אני רעבה. מה היית אומרת לה? באהבה, חיים שלי, בואי אני אקנה לך, אני אזמין לך. או שתבואי לה, אני אכין לך, באהבה, יש לי הכל. הכל, אני אעשה לך את זה ככה, עם סירופ מייפל כזה ככה. והבן שלך, למה לא סירופ מייפל? כי את זהב בחוץ, את חמר בבית. איך חולה עליך, אליאב? זה אהבה שנשבע לך בית את רבוסה לתוך ה... אני חולה עליך, אליאב. אני אומרת הגמרא, מה זה שווה שאת בחוץ? זהב בבית, את חמר, חמר. בחוץ, תעשי להם, אין לי כוח, אני עייפה. וואלה, זאתי לא נעימה. לא, לא, שלא נעימה. אני חייבת ללכת הביתה. מה יש לך הביתה? הילדים, אבל די מה, לא רק הילדים. והבעל, בעל מפונה, שהוא נכון, טוב שהוא מפונה, ככה צריך להיות בעל. באה הביתה, מה חיים שלי, חזרת בשבילך, חזרת בשבילכם, מה אתם? זה אומרת הגמרא, זה זהב בפנים. חמר בחוץ. היום איך אנשים חיים? נוסע לך על BMW, ויושב באוטו בוכה, כי הבנק עכשיו אמר לו, אם אתה לא תשלם, ניקח לך את האוטו. אתה מבין? הוא נוסע על BMW ויש לו 20 שקל בכיס. איך אנשים פעם היו חיים? נוסע על אופניים ויש לו 4 מיליון מתחת לבלטה. היום אמרו, יש פה אנשים עושים לי כן, כאילו ככה הוא חי, לא סתם. אבל לא, זה לא, זה לא. נכון שאתה מכיר כאלה? לא, נכון שאתה מכיר כאלה שבחיים, נכון? נגמרו. לא. לא, יאללה, אתמול אמרתי להם את זה בשיר בירושלים. יש אנשים יושנים על מזרן של 200 שקל ונרדמים בכיף בלילה. קצת כאב אגב, קצת, אתה יודע, הקפיץ לא קפץ. יש כאלה, אומר לך, רבנו, אני יושן על ענן, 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 רבנו, ענן. מה זה ענן? הולנדיה, הולנדיה. משהו אירופלקס, רבנו. כמה לך? 19,000. נו, ואיך, נוח? אני אומר לך שעה של נוח. ואיך השינה? לא נרדם. למה אתה לא נרדם? לא יודע, תשלומים פדים עליי, רבנו, אני כל אלה מתגלגל, איך לשלם אותם. איזה טמבל! יש אדם יושן על מזרן של 1,000 שקל, אבל יושן! וזה יושן על 20,000 ולא נרדם, לא יושן! זה הדור שלנו! חיים את הבחוץ, אין כלום בפנים! איזה שיעור יש לי איתכם פה, השתבח שם הולד. אין דבר יותר משמח בעולם הזה משיעור תורה, אין, אין. אין, קצת, קצת איזה שירה לקדוש ברוך הוא. תן איזה שיר קצת... אלי, הבחיים שלי, מה אתה אומר? מה? איזה טוב. תודה רבה, כמעט שרתי להם פה אייל גולן, באמא. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. אוי, אוי, נו, נו. הייתי בשיעור בלי מצלמות, אליה, אבל אתה חייב לשמוע, אנשים שרוטים של החיים. אבל אני אוהב אותם, עם ישראל קדוש כפר עליהם. אמרתי להם, רבותיי, בוא נשאיר איזה שיר ככה, אחרי, היה שיעור בן פורת יוסף. אז אמרתי, איך היה שיעור? איזה אחד אומר לי, איזה שיעור הבנו, שיעור בן. אמרתי לו, אחי, איזה שיעור תורה. לא, אומר, בקטע הטוב, רבנו.
אז אומרים לו, מה, אתה מפגר? ככה אני אומר לך, שתוק, בקטע הטוב, בקטע החיובי. מה, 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 רחב לא הייתה כזו, הייתה נותנת מזון, נכון רבנו, עכשיו נזרמתי דו. כן, אמרתי לו, כן. אני הייתי אדום. בכל זאת שיעור תורה, אומר לך, בן שלי, שתבח שם עולד. אמרתי, טוב, איך אני מחליף אבירה? אמרתי, רבותיי, בוא נעשה שיר. אז כולם כזה התבלבלו שם, וזה, לא רשאי, זה. אמרתי להם, אללה, אתם שתהיו בריאים, אתם מה, אתם לא, תן לי דום, משהו. דממה. אמרתי, אם הייתי אומר לכם, אייל גולן, אתם שרים, אז מה הוא אומר לי? יצא לו שיר רבנו אתמול, ואת אינך משהו. אני אינך, אני ואת אינך, ואני שוכח את שמך, רבנו. אמרתי לו, תקשיב, כפרה עליך, אתה שרות. אבל אני חולה עליך, אתה כל השיעור היית פה ג'וקר. הוא אומר לי, ואי, מה רבנו, תראו, כולם מכירים את זה פה. תהיו גברים, איי, הבני שלי. אמרתי, תקשיב, רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעק, די! אך, הלוואי שניקח מהשיעור הזה. הלוואי שניקח מהשיעור הזה. את המוסר הגדול שדרשנו פה היום. שזה להיות אדם פשוט. להיות אדם צנוע. להיות אדם וטרן. להיות אדם שמוכן להצטער, אבל לא לצער. הלוואי שניקח את השיעור הזה. שנראה את החיים בעין יפה. עם כל הקושי, עם כל הפתיח הקשה שפתחנו. לראות את הטוב. לראות את החצי כוס המלאה, זה אדם חכם. חצי כוס מלאה, ראשי תיבות, חכם. תהיו חכמים. קחו את החיים האלה, תסתפקו, אל תקפצו גבוה, כפרה עליכם. אני אומר לכם את זה בתור אח קטן או אח גדול. תסתפקו. המדרש אומר, היה אדם, היה מאושר, אליאב כהן. מאושר היה. אורי, תקשיב, איך קוראים לבן הצדיק? מאיר, שהשיעור הזה לרפואתך, כפרה עליך. ושהשם בעזרת השם... יעביר את כל החסרון שלך לשונא דת ישראל ותורת ישראל. ושבעזרת השם ימלא הקדוש ברוך הוא כל משלעות דבך לטובה. והתממש עוד הלילה הזה הברכה אל נא רפן, שהקדוש ברוך הוא ירפא אותך רפואה שלמה, רפואה וחיים. בעזרת השם יהיה לך עד בלידיים מהכל. שפע רוחני וגשמי גם יחד, אמן צדיק שלי. אני אגיד משהו קטן אחרון. אתה יודע, המדרש אומר, יש אנשים חיים טוב. חיים בסדר, יש להם הכל, אבל לא מסתפקים, לא מסתפקים. לא מסתפקים, ואז אומרת הגמרא, מאבדים הכל. היה אחד, אליאב, חיים שלי. הוא השתבח שמו לעד, היה לו חיים טובים, הכל טוב. אישה לא קלה, אבל היה לו בסדר, היה לו טוב. היא ידעה, אין. יום אחד הוא הלך בעיר, יצא מהעיר לכיוון העיירה שלו. בצד הדרך ראה עקבות של סוס ותרמיל. התרמיל הזה שהוא ראה אותו בלי סימנים, בלי כלום. ריק. אומר, טוב, מה אני אעשה עם התרמיל ריק? אני אשאיר אותו. הלך עוד כמה צעדים, מה ראה? עיגול זהב. הרים את העיגול זהב, מה זה היה? כפתור. לקח את הכפתור, שם בכיס בא הביתה. עכשיו הוא היה עני, היה אחד בלי כלום, לא היה לו שום דבר, אדם פשוט. בא לאשתו, אומר לה, שומעת, כפרה עליי, חיים שלי, שמעת תורה שלי, תראי מה מצאתי, כפתור זהב. וואי, איזה נוצץ הוא. אומר לה, כן, מה נעשה? נמכור אותו, אולי קצת כמה שקלים יהיה לנו. אומר לה, תגיד לי, אתה משוגע? ככה אני לימדתי אותך? תראה את החולצה שלך. הכל דאוי, הכל כפתורים פלסטיק. תחליף את הכפתור למעלה, שים אותו זהב. אמר לה, וואלה, את צודקת. שם את הכפתור זהב, יצא החוצה. הסתכלו עליו, אמרו לו, וואו. מה זה? אמר להם זהב. הוא לא כן, אבל מה זה? כפתור זהב אחד, כל היתר פלסטיקי, מה זה? הבא, הבאת, אשתו אמר לאשתו, אל תקשלי, אל תשאלי, מה קרה? ביזו אותי. מה ביזו אותך? אמרו לי, וואי, זה כפתור זהב, על מה עם כל היתר? מה? אמרה לנו, מה? לא אמרתי לך. מה אמרתי? אמרתי לך לשים את זה, אתה רואה, סוף סוף מתייחסים אליך. והם צודקים, תחליף את הכל לזהב, מאיפה אני אביא? קח הלוואה. תתחייב, דובי. חייב. הוא אמר, טוב, אשתי אמרה, הלך להתחייב, מה עשה? את כל השמונה כפתורים החליף לזהב. יצא החוצה, כולם, וואי, סלחי, וואי, זהב המתמזר, כמה, 14, וואי, וואי.
רק אני יכול להגיד לך איזה הערה? הוא אומר לו, מה קרה? מה? אומר לו, כפתורים מזהב על חולצה דאויה. תחליף חולצה. בא הביתה, אמר לי, אשתו שומעת. איזה תראי מה זה, מה כפרה עלייך, מה אמרו לי? צודקים! הכל זהב, חולצה דאויה, תדלך, תקנה בולשארק! משהו ב-2000 בת מצרי! עד 2000, תיקח הלוואה! מה, לא לוקחים הלוואה? הוא הלך לקח הלוואה, קנה החולצה הבאה, החוצה! פולשארק, כפתורים זהב, אמרו לו אין שלמות, וואי איזה עשיר, וואי רב, וואי וואי, הלוואי עליי, בא הביתה מספר לי אשתו שומעת, כולם אומרים הלוואי עליי, הלוואי עליי, מה אמרה לו, צודקים, גם אני רוצה. אמרה לו, מה את רוצה? לך יש ולי לא יהיה, אתה לא מתבייש? אומר המדרש עמד מול החלון ואמר לקדוש ברוך הוא, הרור היום שמצאתי את הכפתור זהב. כפתור אחד זהב שיבש לי את כל החיים, גמר לי הכל. אני חייתי פשטות, חייתי בטוב, היה לי חסר לי כלום, היה לי הכל. מהכפתור זהב השתבשו לי החיים. החיים הפכו אותי למסכן, אני מסכן. אני מכיר אנשים שאצלי סביב איפה שאני גר, זכו בלוטו, אחרי שנה, אשתו נפטרה ואחרי שנתיים הוא נפטר מהמחלה. אני מכיר בחור, אצלי בעיר שאני גר יש ארבע זכיות של לוטו בפרס, פרס גבוה. האדם זכה בלוטו, זרק את כולם ממנו. אנשים זכו באיזה סכום גדול, פתאום מצאו כפתור של זהב. פתאום מצאו איזה נכס, איזה משהו. איבדו אותה, שהשתפשו. היה עדיף להם להישאר פשוטים על אופניים. למה? כי לפעמים ההון, השפע, השפע. תפסחו את המילה שפע, מה יוצא פשע? זה הפשע הכי גדול לאדם. אמר לי אחד שיושב בצוהר 9 שנים על עסקת סמים, אמר לי עדיף שהייתי אוכל עשבים ולא מתעסק בעשבים, הייתי מעדיף לאכול עשבים ולא למכור עשבים. כשהייתי אוכל עשבים הייתי אדם פשוט, מבין 37-8 הייתי, התחלתי למכור עשבים, היום אני אוכל קרובית עם תולעים, אני אוכל היום, מה אני אוכל היום? אני 9 שנים קבור פה. אתה חושב? רצו להתעשר, רצו זהב, תחיה פשוט, יהיה פשטות, מפשוט לא מפסידים. איך אמר הרב הגאון אייל גולן, לא פשוט להיות פשוט. קהל קדוש, שהשם יברך את כולנו בכל הברכות שכתובות בתורה הקדושה. הלוואי שנצא מפה היום מרחמים, נפגעים ולא פוגעים, מצטערים ולא מצערים, מושפלים ולא משפילים. הלוואי שנצאים פה היום כאלה, זה הייתה מטרת השיעור. כי מי שיהיה כזה, ודאי לי שיזכה לכל הישועות שבעולם. כי אנחנו בתקופה שכולם פה צריכים ישועה. אחד בבריאות, אחד בבית, אחד עם הילדים, אחד עם האישה, אחד עם הבעל, אחד עם ההורים, אחד עם ה... כל אחד פה צריך ישועה, אחד עם הפרנסה. הלוואי שנרחם אחד על השני. עם ישראל בנוי מרחמים. מצעדי גבר, אנחנו הולכים במצעדים של גבר. הצעדה שלנו בחיים עד היום המיטה צריכה להיות של גבר. מה זה גבר? גומל חסדים, ביישן ורחמן. קהל קדוש, תפתחו את הלב שלכם אחד לשני. תיפגעו אבל אל תפגעו יותר. תנסו. לא מפסידים מזה. מי שמכיר אותי ומה שעברתי בשנים האחרונות, יודע כמה נפגעתי. השתדלתי מאוד לא לפגוע. אם יפגעו בתורה שלי, אני אף פעם לא אשתוק. אבל כשפוגעים בי, משתדל לשתוק. כי אני יודע שאם אני לא אשתוק, הקדוש ברוך הוא ישתוק. ואם אני אשתוק, הקדוש ברוך הוא לא ישתוק. ושהוא לא שותק, אוי ואבוי למי שהתחיל לדבר. תנו לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם, הוא יודע איך לנהל אותו. הוא לא צריך עוזרים. היה לי כיף איתכם. מקווה שהתחזקנו. היה לי כיף שהתרגשנו וגם צחקנו. התחזקנו ונהננו, לפחות אני. אני אשמח אם יש פה מישהו שרוצה להזמין שיעור תורה לבית כנסת, למושב, לישוב, לבית, לכל מטרה, בכל נושא
אני אתבקש או אני אבחר. אני אשמח שתזמינו שיעורים, וביחד נמשיך להגדיל תורה ולהדיר. מי שרוצה להזמין שיעור תורה יכול להזמין במספר 052-977-1033, ואם אני אומר פה מול המצלמות, כל מה שיחסר למי שיחסר, אצלנו זה לא תנאי. זה בסך הכל עזרה כדי לשלם את הוצאות הארגון והשיעור והערב. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, הלב שלנו, ואנחנו פתוחים תמיד לדבר אחד, להגדיל תורה ולהדירה. מי שרוצה להזמין שיעור 052-977-1033. דבר שני, פתחנו קבוצת וואטסאפ חדשה לגברים ונשים בנפרד, עם מוסר יומיומי שמתפרסם, עם עדכונים, שיעורים, תקצירים, לייבים מפורסמים, שידורי בכורה, שיעורים מלאים, הכל מהכל בכל, אפשר לקבל את זה גם בפרטי, גם בקבוצה. מי שרוצה להיות מצורף תמיד בשלושה אופנים שונים, זה אחד בערוץ הטלגרם, נרשום בטלגרם בחיפוש הרב רונן שאול אופשליטה, אתם תמצאו שם תמונה עם רקע צהוב, תיכנסו, תעשו ג'וין, כניסה, הצטרפות, אתם בפנים, בערוץ המדהים שלנו בטלגרם, ערוץ מיוחד, הוא הראשון לפרסם הכל. יש לנו קבוצת נשים וגברים בוואטסאפ, מי שרוצה להתחבר, לרשום שם, עיר וזכר או נקבה, אנחנו עדיין, יש לנו מגדריות, יש כאלה שכבר אין מגדרי. אנחנו עדיין יודעים, יש זכר ויש נקבה, ברוך השם. אז מי שרוצה להירשם, ירשום שם, עיר, זכר או נקבה, והצטרפות לקבוצה, הצטרפות לך, המספר להצטרפות הוא 050-90-80-989. אני אחזור, 050-90-80-989 להצטרפות, להתכונים לקבוצה, למוסר היומיומי. בסדר? בבית, מי שירצה את הספר, להיות חלק מהתרומה לנזקקים, לעזור לאנשים עניים, לאנשים שצריכים וזקוקים, שלא יכולים לגמור את היום, מי שירצה בבית להיות שותף לדבר הזה, לקבל את הספר במתנה, בתמורה, לזה שייתן ויעזור לנזקקים, נוכל גם לשלוח לו עד אליו, או לאסוף ב-30 נקודות איסוף, יש אפילו נקודת איסוף בבית שען פה אצל אליאב כהן, אז מי שרוצה, יצלצל כבר עכשיו, יכול ל-050-90-80-989 לצופים בבית. קהל קדוש, מושב רוויה, שתמיד יהיה פה רוויה, ולא צמא, ואם כבר צמא נפשי למשהו, זה לתורת השם הקדושה והתאורה. קהל קדוש, כל השיעור הזה, לרפואת המתוק, הבן של אורי המתוק, מאיר בן ליאורה, מאיר ישראל בן ליאורה, שיהיה לך רפואה וחיים ואריכות ימים. ושנזכה, תמיד ייפגש בשמחות ובשורות טובות, אמן. אופיר בן יעל גם. ולרפואת? אופיר בן יעל. מה אתה אומר? שהקדוש ברוך הוא ירפא את שניהם. במהרה בימינו? אמן ואמן. קהל קדוש. ספסיבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.